בפרק הזה ניצור פרח מיוחד בצורה קצת שונה. אני אראה רק על אחד ואראה את הפרח השלם, אוקיי? קיפול ראשון, כרגיל, פתוח למטה, קודקוד לקודקוד, ועושה קיפול נוסף כמו העיגול. אוקיי? אחרי שעשיתי את הקיפול הנוסף, מורידה את החלק המיותר, את השארית הזו. אוקיי? ואז פותחת, אוקיי? עוד פעם, היה לי מקופל, פתחתי, קיבלתי את הצורה הזו. קודם כל נצייר פה שתי עלים. עוד פעם, מהצד כלפי המרכז, החיתוך עכשיו אחרי הפתיחה הוא הרבה יותר קל, כמו בכוכב הראשון. מהצד כלפי פנים, פותחת. ועכשיו אם אתם, אפשר להשאיר את זה ככה, אפשר לעשות חורים בעלים. אפשר גם להוריד פה חתיכה, אוקיי? אני מורידה פה, מה שנשאר לי כאן, מורידה כאן, אוקיי? עוד פעם, מורידה כאן, משולש. מורידה כאן, משולש כלפי המרכז. 1. ולצד שני, 2. אוקיי? קיבלתי את הצורה הזו. יש אפשרות גם לעגל, לקחת את השפיץ הזה ולעגל. נוריד את השפיץ הזה ואת השפיץ הזה. את השפיץ הזה והשפיץ הזה. מי שרוצה יכול להסתכל בבא בתור אותו דבר. ואת השאר אני אריץ. קיפלתי ל4 כמו בהתחלה, קיפול נוסף כמו של העגול. הורדתי את השארית המיותרת בקו ישר. לאחר מכן אני פותחת רק כפל אחד, הפתוח כלפי מטה, ומציירת מהצדדים כלפי מעלה 2 עלים. עלה לי פה, עלה לי פה, בחלק שנותר אני מציירת משולש, מורידה משולש, כן, מורידה משולש מפה ומפה, ועושה, אוקיי, קיבלתי את הצורה הזאת, ועושה חיתוכים קטנים של הקצוות. חיתוך מפה, חיתוך מפה, מפה ומפה. רק שתראו איזה צורה אנחנו מקבלים, אני אפתח אותו. לבבות כאלה שזה מהמם. אוקיי? לפנות בנים ובנות, ללה, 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 ללה. קרשים מכאן, בענפים נשרף, קשת הגג, לכבוד החג. ללה, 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 ללה. אוקיי, אני סיימתי עם 4 שכבות, קיבלתי את הפרח הזה, אני מתלבטת אם נשים גם את הקטן. בואו ננסה. כמובן השחלנו לפי שלבים, השני לתוך הראשון, הראשון לשני וכולי, אחר כך את השלישי, את הרביעי, הכל בהדרגה. גם עכשיו אני אנסה להכניס את כולם לתוך התכלת, נראה אם אני מצליחה. אם לא, אפשר כמובן לבחור קצת פחות עלים, ונראה לי שזה ייכנס. הקלה שלי פה לידי גוזרת לי עיגול. נראה, גוזרת לי פה עיגול, אוקיי, תראו איזה מהמם יצא. תמיד כשיש יותר שכבות זה נראה יותר יפה. כמובן שאתם יכולים כיד הדמיון הטובה עליכם להוסיף מה שנראה לכם.
עכשיו להדביק לו פה עיגול, בלי חורים. תנו.